שלום לכם. העימות בין ממשלת נתניהו לבין ממשל ביידן הוא רק בראשיתו. על השאלה מי ישלוט ברצועת עזה ביום שאחרי המלחמה, הממשל רוצה שהרשות הפלסטינית תחזור לשלוט ברצועה אחרי שהיא תעבור רפורמות מקיפות, אבל ישראל מתנגדת לכך בגלל תמיכתה של הרשות הפלסטינית בטרור ובגלל ההסתה שלה נגד ישראל והשחיתות הרבה במנגנוני הרשות הפלסטינית. נושא מחלוקת נוסף בין שתי מדינות כבר צץ ועולה, הוא כוונתה של ממשלת ישראל להקים אזור חיץ או רצועת ביטחון ברצועת עזה כדי לאפשר ליישובים הישראלים בעוטף עזה להתקיים בביטחון. באזור הזה תהיה אחרי המלחמה פעילות של כוחות צה"ל שימנעו ממחבלים להגיע לגדר הגבול שבסמוך לה שוכנים היישובים הישראלים. קמלה האריס, הסגנית של נשיא ארצות הברית, הודיעה השבוע במהלך ועידת האקלים על התנגדות הממשל לפגיעה בריבונות הפלסטינית המלאה ברצועת עזה, כשהיא מרמזת לכוונת ישראל להקים את אזור החיץ לאורך הגבול עם הרצועה. הממשלה הודיעה כבר לכמה מדינות ערביות על כוונתה להקים את אזור החיץ הזה. מצרים וירדן מתנגדות, וכמובן שגם הרשות הפלסטינית. ראש הממשלה נתניהו הודיע לאמריקנים כי אזור החיץ יהיה עמוק לדבריו. גורמים בסביבתו אומרים כעומקו של אזור החיץ יהיה בין 2-3 קילומטרים. גורם בכיר ברשות הפלסטינית אומר כי ישראל רוצה לספח לעצמה כעת, תוך כדי זה שהיא מנצלת את המלחמה, עוד כמה עשרות קילומטרים משטח רצועת עזה ולכפות מציאות חדשה שלא הייתה קיימת עד השבעה באוקטובר. ברשות הפלסטינית אומרים כי הקמת אזור החיץ ברצועה היא מטרה נוספת בנוסף למטרות המלחמה של ישראל, וכי התיאבון מגיע עם האוכל, ובוודאי נשמע בקרוב גם על מטרות נוספות. הקמת אזור החיץ היא היבט קולוניאליסטי חדש של מדיניות ישראל והידוק המצור על הפלסטינים ברצועה, כך אומר חבר בכיר בתנועת הפתח. לדבריו, ישראל מנסה שוב להפריד בין צפון פלסטין במרכאות לבין דרומה, בניגוד לנכתב בהסכמי אוסלו בשנת 1993. בעיני התושבים ברצועת עזה, הקמת אזור החיץ הישראלי היא תחילתו של תהליך שיביא בהמשך גם לבנייה מחדש של ההתנחלויות בגוש קטיף שנהרסו במהלך ההתנתקות בקיץ 2005, מתוך הנחת העבודה הישראלית שההתנחלויות מחזקות את הביטחון. הקמת אזור החיץ ברצועת עזה כעובדה מוגמרת היא גם תקדימית ובעלת השפעה על גבול הצפון, מכיוון שישראל חייבת למצוא את הדרך להגן על התושבים הישראלים החיים באזור ולמנוע את ירידת כוח רדואן של חיזבאללה דרומה. ישראל שוקלת כעת גם הקמת אזור חיץ או רצועת ביטחון בדרום לבנון כדי להגן על אלפי אזרחים הישראלים המתגוררים סמוך לקו הגבול עם לבנון, וזאת מפני חדירת מחבלים אפשרית של חיזבאללה. מצרים מתנגדת אף היא להקמת אזור החיץ ברצועת עזה, מתוך חשש שלישראל יהיה גם רצון להקים יישובים בסיני. הפלסטינים רואים בניסיון להקים רצועת ביטחון או אזור חיץ בגבול רצועת עזה עם ישראל שינוי חשוב באסטרטגיה של ישראל כלפי הבעיה הפלסטינית, שיש להתנגד לו בכל דרך. אבל זה כנראה לא יעצור את ישראל, אשר מעמידה כעת את ביטחון יישובי עוטף עזה מעל לכל שיקול אחר. אני מודה לכם, אנא שתפו את הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.